אז מה קורה יוטיוב? היום יש לי הודעה בשבילכם. דבר ראשון, הצלחתי להוריד סוף כל סוף את התוכנה הזאתי שעושה בעצם אינטרו. דבר שני, לגבי הקמסת סטודיו, בטעות התקנתי אותה ברוסית בגלל שזה הראה לי עברית, אבל זה כאילו מבולבל. למשל ככה תעביר לי ככה, וחשבתי שזה יכול להיות שזה עברית. בסוף הסתבר שזה בעצם רוסית. אז מי שיודע לסדר את זה, שיפנה אליי בסקייפ ואני אתן אותו בתיאור. ודבר שלישי, בימים האלה אני לא אעלה סרטונים בגלל שיש לי קצת בעיות גם בקמסטה וגם בזה של האינטרו. ומי שלא יודע, גם עליתי לרמה 3 קוביות. וזהו להיום, אז יאללה ביי.